מזרקות מוארות מוזיקליות בבטומי. יפה. יורד גשם כל הזמן, אה? יורד גשם כל הזמן. אנחנו במרכז העיר בטומי, זהו התיאטרון הלאומי, בתי מלון מודרניים וחדשים, פסל הפוסיידון אל הים, המגדל הזה עם הגלגל הענק המסתובב הזה שם, ממש מפחיד, וזאת הקבוצה שלנו, ונבה עם הגב אליי. יצאנו ממערת הנטיפים ואנחנו על מגדל תצפית מאוד מעניין. יש פה מרפסת עם רצפת זכוכית, אנחנו ממש תלויים מעל תהום, הרעות עלובה, אבל בכל זאת אפשר להתרשם מהנוף למטה. הכל פה בתוך עננים וערפל, ממש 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 אין מה לראות. הנה עוד סיבוב, הנה מגיעים עוד אנשים. אנחנו בדרכנו לרכס הקווקז התחתון, צופים אל הפסל של המשורר הלאומי שוסטה רוסטבלי. היום יום יפה, נוף, הנה הקבוצה שלנו עם האוטובוס, נבה בדיוק יורדת, וזה מה שרואים מסביב. הנהר זורם לו פה לאיתו. ערים מושלגים, צופים אל מערות ורדזיה. אנחנו עכשיו נמצאים, אכלנו ארוחה נהדרת. ואיך קוראים למקום הזה, שמוליק? ויש כאן חוות שפנים. שפנים, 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 שפנים. הנה, מתמקד על איזה כמה. זה לנכדים שלי. זהו, וכאן מסביב הכל, הכל, הכל. מצוקים. זהו, וכאן אכלנו במקום היפה הזה. זהו, מסביב הכל. אנחנו מחר בדרך חזרה נעצור שם, זה תהיה התחנה שלנו לפני דיביליסקה, שתמסבר לכם את האוזן, זה בדיוק 7 דקות מטכליות מהאתר הזה. אנחנו ניכנס לשם, אחת התמונות המדהימות של גיאורגיה יוצאת שם, אבל זה יקרה כאמור מחר. כרגע אני לא מחייב אף אחד להיכנס איתי לתוך המתחם. אני מחכה לאחרון, מי שלא רוצה, לא צריך לחכות לשאר. איפה נפגשים? סיבוב, תמונה של מקום שנקרא מצחטה. זהו, סיפור מאוד מאוד מעניין. כולם הולכים לעשות פידי. המלך הרקלה השני, שהקבר שלו נמצא בפנים, הוא זה שיחתום על החוזה המפורסם. למה? הפרסים שבאים ממזרח מנקחים פה את הנסיכות הקטנה הזאת. מה הכוח שלנו?
מה הכוח שלהם? אין כוח. הוא יפנה לצער של רוגיה, שזה למעשה צערי, צערה. הגענו למלון שלנו בערי הקפקז העליון בגובה 2,200 מטר בעיירה טסקי גאודרי. המלון נקרא מרקו פולו ואני מנצל את אור השמש האחרון לתמונה פנורמית. אנחנו בערי הקפקז העליון, גבהים של מעל 4 קילומטר. זהו מונומנט החווה בין העם הגיאורגי והעם הרוסי שנמצא כאן בגובה של כ-3,000 מטר מעל פני הקרקע. אנחנו בגובה 2,300 מטר, צופים בין עננים להר השני הגבוה הקזבגי בגובה 4 קילומטר, נמצאים ליד כנסייה שעלינו אליה עם הג'יפים שאתם רואים בחניון למטה, תמונת נוף מסביב, הערים מסביב, זה הכפר הקזבגי שממנו עלינו, האוטובוס מחכה למטה, הערים מסביב והכנסייה מאחוריי, שלפניי, ואנשים סביב. מה זה מטלטלים? עכשיו יש תמונה יפה. בחברה אני נרשתי. גם שם למטה. מסע קשה. כן. את האדום הזה. אני לא יודעת אם האבא חפוש שמונה. את רואה, זה ממשיך על זה. לא, צלמו, יש לכם את הג'יפים פה, צלמו אותם. יש גם פרות, מה רב ג'יפים יש? 30 דולר לזה. אתה מצלם? כן, אני מצלם. Thank you.
איפה מדונה? אני צריך את המדונה הזאתי. כן. איפה היא? מדונה. איך קוראים לה? לא מדונה. מדר אוף גורגיה. חשבתי שזה מינו. אני משקל נוצר. אתה נכון. שלום איפה. איזה יופי. זה חוויה לראות את הפרטה. איפה הווילה שלנו? זה מסתרת. הנה, רואים אותה. והנה פה. המבנה האפור הזה על הגבעה. אני ראיתי שאתה מנחת מסוקים שלו. כן. איפה הווילה שלו? תחת לזה. אני לאפורה. אני פארק יפה.
הגענו. הגענו. תמונה של כל הילדים. כל הילדים שמשתעשעים פה. פאבים פחות מעניינים אותנו. היום האחרון לטיול, אנחנו במזרח גיאורגיה, קרוב לגבול הרוסי, נמצאים בעיירה ציורית בשם סיגנגי. זה השוק, נאווה פה מחפשת תכשיטים, עבודות יד. שתי נחמדות. וזה בית העירייה. יאי, יאי.